דוקטור יצחק דרימר, שלום לך. שלום רב. מרכז דרימר, רפואה אולטימטיבית. תאמר לי, טכנית, מה אתה עושה? אם אתה מסתכל היום על האדם, אתה צריך לפענח אותו ולהבין אותו מהגוף השלם שלו ועד התת-אטום שלו. אז עכשיו יישב מישהו בחוץ וישאל מה זה תת-אטום. לא מעניין. זה הדבר הבא. כל מחשבה שלך מייצרת גלי מוח. זה כולם יודעים. אותם גלי מוח ייצרו מערך הורמונלי מקביל, כימיה. הכימיה הזאת תיצור בך רגש, הכימיה הזאת תיצור בך תחושה, היא תיצור בך התנהגות והיא תיצור בך מהלך חיסוני. אם המחשבות שלך וההתנהגות שלך הן בונות, דוגמה, אתמול היא מגיעה מטופלת, שהיא כל הזמן חושבת שהיא במצוקה כלכלית, היא כל הזמן אומרת את זה. היא כל הזמן חושבת שחלק מילדיה הם לא מספיק. היא כל הזמן חושבת שהעבודה של בעלה זה לא בדיוק זה, והיא לא מבינה למה היא כל הזמן חולה. ולאט לאט היא נהיית יותר ויותר חולה, בכמה מישורים. אין שום סיבה ושום בדיקה שמראה למה. ושיושבת ומספרת לי את זה, ואני מראה לה איך המחשבה שלה שמביאה את הדיבור גורמת לגל מוח ספציפי לנהל אותה, שיוצר חומר הורמונלי כימי, שיוצר רגש ותחושה והתנהגות חיסונית ופיזיקלית, פיזית, או נעימה או שגויה, איך זה הורס או בונה את החיים שלה. ואיך אתה משנה לה את הרדר, את הרטט הזה בחיים? בדיוק. אז עכשיו, אז זה אומר גל המוח הזה והמקבילה ההורמונלית שלו, יש להם רטט מסוים מאוד לתדר שלהם, התדר לרטט שלהם. זה בעצם או בונה את התא לפעולות נפלאות או הורס את התאים. על ידי אנרגיה ביולוגית מאוד ספציפית, באזורים מאוד ספציפיים, אתה יכול לשנות את הגלי מוח האלה שמשנים את המקבילה ההורמונלית הזאת, שמשנים את הרגשות, את התחושות ואז את ההתנהגות הגופנית. וזה מחזיר אותם למעגל ששוב בונה גלי מוח נכונים, בונים, לא עושים. זה אתה עושה בשיחה, במגע, באיך טכנית זה קורה? מתחיל בשיחה, עובר למגע, ואחר כך להנחיה. ואז הבן אדם עובר תהליך שלם בין המחשבה שלו, בין ההתנהגות שלו, בין גלי המוח שלו, לכימיה שלו. ואז מתחילים להבין מה זה האדם. האדם הוא מכלול של בין גלי מוח לבין מערך כימי שמנועה לידי אנרגיה ומידע. כשאתה יודע לכוון אותם נכון, אתה מביא אותם מחולי לבריאות, ואחר כך אתה שומר אותם בבריאות, בין מנטלית ופיזיקלית, כל הזמן. אתה לא מגיע לחולי אף פעם, כי אתה לא נותן למחשבות האלה ולהתנהגויות שלך, ולרדר שלך, רטט ותדר שלך, להתעמם, או לסטות מדרכו, או לרדת בערכו. אתה מביא אותה לפוטנציאל שלו כל הזמן. כך, על ידי הרפואה הספציפית הזאת, אתה מביא את האדם לשלב הבא של הקיום הבריאותי שלו. מקסים. ככה אנחנו צריכים לעשות את זה. דוקטור יצחק דרימר, מרכז דרימר לפועה אולטימטיבית, הצצל מאחורי הקלעים של הקופסה השחורה, איך זה עובד באמת. המון תודה לך. בשמחה.